תודה רבה לכלבים המרקדים, ואתה באולפנינו שניים. ובכן, נמצאים איתנו כאן באולפן עכשיו שניים. יואב, ילד הטלפתיה הקטן, ואביו, מר סמי חן, ערב טוב לכם. ערב טוב גם לכם. ערב טוב. הנה אנחנו כאן. מר חן, אולי נתחיל בך, כיצד הבחנת בכישרונו יוצא הדופן של הבן יואבי הקטן? אוקיי, מקרה שקרה, כך קרה. אור לי יום חמישי, לפני שבועיים, אני יושב אצל חמתי, פתאומית עוברת השכנה של אחותי. רוחמה עם הזה. נדלקתי עליה, מה זה נדלקתי עליה? פתאום בא העקרות הזה אומר לי, סמי, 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 אתה חושב על מספר. אמרתי, אתה יודע מה? עשיתי אחד ועוד אחד. אמרתי, הראש שלו, השכל שלי, זה יביא לתוצאות, וכך התחלנו להופיע. כן, יואבי הקטן, אולי נעבור אליך. בן כמה אתה, יואבי? אני בן 28. בן 28? כן. מדוע אם כן יואבי הקטן ילד... לא, לא, אבל, אבל, אבל יש לו נשמה של ילד, הוא גם גמד, תראה, קיטי, קיטי, קיטי. די. קיטי, קיטי. די, אמרי, אמרי. זה עומד לבד. ובכן, אולי נעבור לחלק ההדגמות, אולי נראה לצופים בבית, חלק מן הדברים הנהדרים שעליהם יצא המוניטין ליואב הקטן. בבקשה. במה נתחיל? נתחיל כרגיל, טלקינזיס. טלקינזיס. כן, בבקשה. מה זאת אומרת? אוקיי, שים לב. יואב, תתרכז. רכז, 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 והוא... יש! מה אנחנו רואים פה? השעון הולך. שעון הולך, נכון? נו, ו... 12 שנה לא הלך מטר. מה אתה אומר? פתאום עכשיו הולך, כן, באחותי, נשבע לך. מה אתה אומר? זיהום בעיה. ובכן, באמת דברים מופלאים אנחנו רואים כאן באולפן. אני מקווה שאתם שותפים לתחושת ההתרגשות העופפת פה את כולנו. ומה נוכל לראות עכשיו? שטח מגלגול המחשבות. אולי העברת מחשבות. בבקשה, למה לא? יש לך פנקס צ'קים? פנקס צ'קים. כן. כן, יש לי פנקס צ'קים. אני מקווה שלא יעונה לו כל רע. לא יעונה לו, איזה יעונה לו. הוא לא עונה בכלל הדבר הזה. הבנתי. אוקיי, שים לב, הוא יגיד לך מה מספר הצ'ק. בסדר, בבקשה. תחשוב טוב. שבע. עוד פעם תחשוב טוב. עוד שבע. יפה. יפה מאוד. ארבע. תתאמת. חמש. תתאמת. חמש. תתאמת זה תשע. תשע, אמרתי תשע. תשע, אמרתי. אמרתי תשע. בבקשה. עוד משהו. אכן תשע, אכן תשע. כל הצופים בבית יכולים לראות את זה לכאן. כן, תשע. בהחלט. ואולי לסיום, נותר לנו עוד זמן מועט. נוכל לראות עוד דבר קטן. אני שמעתי שבכוחו של יואב להחשיך את מסכי הטלוויזיה, שמעתי שבטלוויזיה של נורווגיה הוא עשה מין דבר שכזה. האם נוכל לחזור על העניין הזה גם באולפן כאן? אין שום מניעה, נורווגיה פה זה הכל אותו דבר. כן, הבא נחשיך את מסכי הטלוויזיה בבתיהם של כל הצופים כולם. בואי, שימו לב, אוקיי. עכשיו זה דבר מאוד מרוכז, לכן אני מבקש מכל הצופים בבית לשמור על שקט, אוקיי? בסדר. שים לב, כפרה, שים לב. תתרכז. אבן יערו, אבן יערו, אבן יערו מספריים, אבן יערו, אין דה תרועה פעל! וואו, מסכי הטלוויזיה בכל בתי ישראל חשכו עכשיו, ואני כבר מקבל סימנים שהטלפונים מצלצלים אלינו בלי הפסקה, אולי נשמע כמה מהשיחות. הלו? טלוויזיה? זה ברכה מנהריה, התעכם לי כל הסרוויס של פסח. הלו? זה שמואל מתל אביב, הטוסטר שלי התחיל להראות מה השעה, הוא מדהים יואבי. הלו? הכלב שלי התחיל לדבר יידיש. הלו? עד לפני 10 דקות הייתי מת, קמתי לתחייה, אני בדרך הביתה, אתם גדולים. יפה, יפה מאוד. 20 שיחות. You made your job. כמה מגיע? 20? 20 שיחות. 40 שקל, בבקשה. מה? אמרנו כל שיחה 5 שקלים, מה 40 שקל? מה אתה נפתח רע, תאבון? מה היה כך? מה, אתה רוצה שיואבי עוד פעם יעקם לך את הצורה? יואבי יעקם לי, אבל אני מכיר את היואבי וכל הוואנטות שלכם. יואבי יעקם. אתה יודע מה, אם לא יואבי, אז אבא שלי יואבי. אללה! אין לך אתה שום הבנה בטלפתיה אתה! איך אני שונא אנשים, אוף! מה קרה חבר'ה? תלכו! חבר'ה, מפסיק, נו! חבר'ה, אני מבקש, זה שטח סגור, די, נו, הופ! אני דומה לבענונו?